תמיר דורטל הוא בעל הפודקאסט על המשמעות, והוא עשה, והוא בדק, בדק את הנתונים של המלחמה הזאת. אבל עוד לפני כן, קליפ קצר. חיילי כיפות משפיעים על החילונים באופן שבו מנהלים כיבוש באורח כמעט נורמלי. מבחינתם זה נורמלי. ככה הם חונכו. למה שלא תשארו בחממות הגזענות הקטנות שלכם ותניחו לנו את תל אביב לפחות? תשארו במדינת יהודה המסריחה שלהם. אחת הסיבות שאני חי פה זה כדי בסופו של דבר לסלק נגעים כמוכם. תודה רן. דורטל, כן. דבר ראשון, אנחנו בימים שבהם מדברים על שוויון בנטל, ועוד פעם על שוויון בנטל, ועוד פעם על שוויון בנטל. וצריך באמת לראות מי נותן את חלקו בנטל, מי משתתף יותר ומי משתתף פחות. לקחנו את הנתונים מאז תחילת התמרון, מאז השמיני לאוקטובר, אני מדבר באופן כבד, כי באמת מדובר פה בדיני נפשות. נכון. של חללי צהל. וניתחנו את המבחינה הסטטיסטית לראות מי יותר ומי פחות. והנתונים הם מזעזעים מהבחינה הזאת שדווקא הציבור שברחובות, אותם אחים לנשק, הציבור התל אביב... בוא, אתה יודע, בוא, אולי כאילו, אין טוב ממראה עיניים, בוא נראה את ה... בוא תפרט לנו את הנתונים. לא, זה נתוני הגיוס, זה נתוני גיוס, נכון? אבל שנייה, בוא נדבר על זה, זה דבר חשוב. אוקיי. אלה נתוני גיוס במסמך שצהל קורא לו, נתוני גיוס והשירות בערי ישראל, כל אחד יכול לגגל ולראות. עכשיו, מה אנחנו לא רואים פה בין המועצות האזוריות במדינת ישראל? מועצה אזורית אחת מיהודה ושומרון. פנינו לצה"ל באופן רשמי לדובר צה"ל, ודובר צה"ל אומר לנו, הנתונים המוצגים אינם הנתונים הרשמיים שנאספו על ידי צה"ל, כל ניסיון להטיל דופי בנתונים הינו משולל כל... בסדר, אנחנו מאמינים לצבא. אז בעצם בכל עשרת המועצות האזוריות הגדולות... המצטיינות, המצטיינות. המצטיינות בגיוס, בזה רואים? אין. אז עכשיו... לא גוש עציון, לא הר חברון, לא כלום. לא שומרון, לא בנימין, לא מטה בנימין, לא שומרון, לא כלום. עכשיו, אנחנו סתם מטילים דופי, כמובן, זה לא... לא מטילים דופי, כן. עכשיו אנחנו רוצים לראות את הנתונים. עכשיו, בוא נדבר על נתוני הנופלים, אלה שנפלו בשדה הקרב. אז מבחינת אלה שנפלו בשדה הקרב, תראו, בגוש עציון. לא, תתחיל בפי הערים, תל אביב. בתל אביב, 54% מהנטל. זאת אומרת, חסר להם 50% כדי להגיע לנטל השווה של כלל אזרחי המדינה. כן. זה מחוז תל אביב. עכשיו, אחר כך יש לנו את ירושלים, 151% יפה מאוד, מעל הנטל. אפשר להמשיך, הרוב ליד הקו, אבל יהודה ושומרון, מחיר מזעזע. 400? והוא בכוונה בצבע אדום. 415, פי 4 מחלקם באוכלוסייה. תושבי יהודה ושומרון פשוט מתים בשדה הקרב בכמויות מחפירות. אז זה היה אמור לפי הכמויות האלה שהם דווקא יככבו ברשימת המצטיינים בגיוס ובשירות קרבי. עכשיו, יותר מזה. בוא נניח שרוב האנשים שנפלו, רוב החיילים שנפלו, הם תושבי הערים או המועצות המקומיות הגדולות, אפרת, מעלה אדומים. לא, יש לנו במועצה אזורית, הר חברון, פי 23, 2,300% מחלקם באוכלוסייה. גוש עציון, 1,600%. איך הם לא נכנסו לטבלה? אבל אסור להטיל דופי בצהל, כמובן, צהל לא מבשל נתונים וצהל לא מתעסק בקטנות. יש לנו עוד נתון שהוא נתון מעניין ומזעזע שקשור פה לעניין. מאז תחילת התמרון, 100% מההרוגים הם גברים. 100% מההרוגים הם גברים. זה נשמע נתון די מוזר, האמת, לאור כל הקמפיין שדובר צהל עושה לשילוב נשים והתשובות לבגד. כן, אבל צריך לומר, ביום הלחימה הראשון אני אצלי... אבל, לא, אבל אני מדבר... אני בסדר, מדבר... אבל ביום הלחימה הראשון... אני בכוונה, אני איפכה מסתרבק קצת, זה בסדר שיהיה לך קצת איפכה מסתרבק. ביום הלחימה הראשון נהרגו לא מעט בנות, לא, גם כולל בנות לוחמות, בזיקים, בנחל עוז, עדן אמרי, קצינה, סרן עדן אמרי, נלחמה, כאילו, והגנה על הבנות שלה. אני לא מדבר על יחידות מתמרנות, כי אין בנות ביחידות מתמרנות. אבל צהל ענה לבגץ שראו ראוי שיהיה בנות ביחידות מתמרנות, שראוי שיהיה קצינות מודיעין, קצינות לוגיסטיקה, קצינות חימוש, כל מיני קצינות. אבל מה צה"ל עושה בפועל? הוא לא עושה מה שהוא אמר לבג"ץ, שוויון בנטל. הוא לא שולח אותם לקו הקדמי, הוא משאיר אותם מאחורה כנראה, כי אחרת אין שום סיכוי שאף אחת לא נפגעה. נדמה לי שבנושא, אנחנו יכולים להתווכח, אבל נדמה לי בנושא הזה, בנושא של נשים, יכול להיות שזה יתקדם, אני ראיתי שיש פרמדיקיות וכולי, אבל בנושא של לדעתי אין בכלל מחלוקת. אבל תראה, הדבר המעניין הוא שדווקא הציבור שהוא פחות ביקורתי כלפי החרדים, הוא הציבור שמשלם את הנטל הכי כבד. בניגוד לאחים לנשק, להם, לחבר'ה של הציונות הדתית, אין להם זמן לשבת פה באולפנים ולהגן על עצמם. הם נמצאים עכשיו בשדה הקרב. הם חולצות שם. הם גם לא אומרים כל הזמן, תגידו לנו תודה. כן. והם גם לא מפרים את החוק.
עכשיו, ראינו פה הפגנות אלימות. מילה אחרונה, דווקא מי שנושאים בנטל הכי כבד, לא נמצאים לא בפורום התקל ולא בקבינט המצומצם. כמה חבל, כמה עצוב. אתה יודע שזה מכוון. ברור. אתה יודע, אם אתה מדבר עם גדי אייזנקוט, אתה יודע שמדרגת אלוף משנה לא מעלים שום דבר. גדי אייזנקוט, אתה אומר את זה בתרש גידון. אני יודע דבר, אני שמעתי את זה. אני יודע שאחד ממצביעי הקרב הטובים בישראל, במלחמה הזאת, ישב, לא עשה שום דבר. אני חושב שזה באמת, זה, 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 ותודה תמיר, תודה.